אוקיי, שלום. היום אנחנו נצייר סוס. בואו נתחיל. נצטרך עיפרון, מחק, צבעים. קודם כל, עושים את הגוף עצמו. בסדר? ואת הראש. יורדים עד לכאן, ואותו דבר עושים עם השני. עכשיו מוחקים כאן ועולים קצת יותר למעלה, ככה. מעולה, יופי. עכשיו נעשה את הרגליים. הרגל היא כזאת, יש כאן כזה רגל שככה עומדת, ועוד רגל כזאת. בסדר? כאן עושים ככה וככה. מעולה. ראיתם אוקיי, אחרי שעשיתם תעשו את האוזן. האוזן היא כזאת. בסדר? אוקיי, אחרי שעשיתם את האוזן, עושים את האוזן השנייה בצד השני. ככה, מעולה. עכשיו עושים את הצורה עצמה של הרגליים. ככה, מעולה. סליחה. את הרגל השנייה. מעולה. בסדר? ככה. מעולה. יופי. עכשיו שסיימנו לעשות את הרגליים עצמם, עכשיו שעוד שנייה נסיים עם הרגליים, אנחנו נעבור לפנים. בסדר? אוקיי, הפנים הם כאלו. מאוד פשוט. ברור שמוחקים את הקו בין הפנים לגוף. בואו נתקן את האוזניים. אוקיי, הפנים הם מאוד מאוד פשוטות. לוקחים תעשו כאלו עין קטנה. אל תעשו עין קטנה, אל תעשו עין קטנה, בגלל שאם תעשו עין גדולה מדי או קטנה, או תעשו או בינונית, זה לא יצא לכם טוב. אוקיי, אז עושים עין קטנה מאוד. אוקיי, לגבי הפה, מוחקים את הצורה שעשינו כאן, ועושים את יותר דומה לסוס. ככה. אוקיי, עכשיו עושים כזה חיוך חמוד. וכזאת נקודה. אתם בטח חושבים שבהתחלה כולם חושבים שסוס זה קשה מאוד, אבל זה פשוט מאוד.
גם אני למדתי, וזה מי שנכנס לערוץ שלי יכול לראות שנרשמתי לערוץ אחד שבו מלמדים גם איך לצייר, אבל הוא ברוסית, אז כאילו אז לא כולם יבינו אותו. אוקיי, בואו נמשיך לשיער. אתם רואים שסיימנו את הגוף עצמו. עכשיו עוברים לשיער של חד הקרן שלנו, או מי שרוצה יכול לעשות סוס רגיל. בגלל שזה חד קרן אני לא עושה ככה, אני עושה לו יותר שיער מפואר יותר. רואים? אוקיי, מעולה. עכשיו בואו נעשה שפשוף קטן. רואים? בסדר? ועם הזנב עושים בדיוק אותו זנב. ככה. אתם יודעים למה אני להתחלה עדיף קודם כל ללמוד לצייר חד קרן, אחרי זה לצייר סוס, כי בגלל שהשיער של סוס הוא בערך הרבה יותר מסובך משיער של חד קרן. בסדר? אוקיי, אותו דבר בזנב. מעניקים לזנב ברק, משפשפים עם האצבע, והנה יש לנו סוס קטן. אוקיי, יש לנו את הסוס עצמו, את המראה שלו, את זה. עכשיו לעבור לקרן. הקרן היא לא ארוכה מדי, לא קטנה מדי, כזאת. ועושים את הקווים ככה. אוקיי, בסדר? אולי אני אוסיף לה כנפי פגסוס בסוף הציור. אוקיי, עכשיו בואו נצבע את הסוס שלנו, את החד קרן. אוקיי. אחרי זה בסוף אני אוסיף לה איזשהו פרח או לא יודעת. אם אני לא מסבירה מספיק או משהו לא מובן, כתבו בתגובות, אני אענה לכם. ואם לא תבינו את הסרטון, אני אעלה סרטון חדש, שבו יהיה הרבה יותר מובן. אוקיי, את הסוס עצמו היא תהיה לבנה. בסדר? אוקיי. אוקיי, עכשיו לגבי איך קוראים לזה?
נו. לא משנה. אוקיי. חד קרן תהיה עצמה לבנה. אוקיי. אוקיי. עכשיו בואו נעשה את העיניים. אוקיי, עם העיניים נצבע את זה בצבע טורקיז. יופי, כזה. בסדר? אוקיי. עוד לא סיימנו. בשביל לעשות את הסוסה הרבה יותר מעניינת, נוסיף לה איזשהו פרח קטן. ניקח את אפשר צבע ורוד ונצייר בקצה איזשהו פרח כזה יפה. אותו דבר כאן גם אפשר איזשהו פרח יפה. תקשטו איך שאתם רוצים. גם כאן אולי איזשהו פרח. בסדר? אוקיי. ראיתם את הסוסה? ראיתם את הסוסה, איך פרחים, את הזה. אז סיימנו. מקווה שאהבתם. ביי. והנה בשבילכם הסוס.